שלום, אני אבא קריר. אני מצלם סרטונים קצרים ושם אותם באינטרנט. כן, זה תחביב שלי. תחביב נחמד. היום יש לי קוביות קרח בצורת לב. זה אמור להיות כזה תבנית של סוכריות, אבל לא מצאתי תבנית של קוביות קרח בצורת לב. אבל זה כמו לב כזה. עכשיו אני אשים את זה פה. יש לי כמה כאלה, הנה עוד אחד. לב. קוביות קרח בצורת לב. שאני שם בתוך צלוחית לב. קוביות קרח בצורת לב שאני שם בתוך צלוחית. עכשיו פה יש לי מים רותחים, אני אשפוך מים רותחים. עכשיו הקוביות קרח בצורת לב נמסות, אני ממיס לבבות. ממיס לבבות. זה סרטון שבו אבא קריר ממיס לבבות. אתם רואים איך זה נמס? הלבבות נמסים, אני ממיס לבבות. אני ממיס לבבות. המסתי את הלבבות. הסרטון הזה, אבא קריר ממיס לבבות. וזה לא ישיר עין אחת יבשה. יש לי שתי עיניים ואני מרטיב אותה. הסרטון הזה, אבא קריר ממיס לבבות. סרטון ממיס לבבות ואני לא משאיר עין אחת יבשה. איפה נעלמו הלבבות? נמסו. הסרטון ממיס לבבות. יאללה, להתראות.